אוקיי, אז אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו מאוד שמחים היום לארח את דוקטור שמרית ממן באוניברסיטת בן גוריון. שמרית היא חוקרת במכון לביטחון המולדת, הומלנד סקיוריטי, ומנהלת המתקן להדמיה ארצית וכוכבית, אני מקווה שתרגמתי את זה נכון, Earth and Planetary Image, באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. שמרית מתמחה ביישומים של טכנולוגיות לווייניות, לווייניות, חישה מרחוק ומיפוי, GIS, עבור אתגרים סביבתיים ואקלימיים. היא גם חברה בצוות המחקר של BGUSAT, הננו לוויין המחקרי הישראלי הראשון. שמרית היא חברה ב-UN Spider, שזה ארגון של האום לשימוש במידע מהחלל לטובת ניהול אסונות ותגובות חירום, והיא גם מהמייסדות של ארגון נשות החלל, שהוצג לנו אך לפני שבועיים על ידי מאיה גליקמן. שמרית תספר לנו היום על ה-BGUSAT, שכאמור הוא ננו לוויין של אוניברסיטת בן גוריון, הוא, כפי שכבר אמרתי, ננו לוויין המחקר הראשון ששוגר בישראל, כמדומני לפני למעלה מארבע שנים, שמרית תתקן אותי אם אני טועה בתאריכים, ושעדיין מסתובב לו בחלל. בהרצאה נשמע משמרית על הפרויקט, השיגור, משימות הלוויין ועוד. שמרית, הבמה שלך. תודה רבה גיל, איזה כיף. ממש נחמד להיות פה, אבל אני ממש אשמח אם תדליקו מצלמות ואני ארגיש שאני לא מדברת לעצמי. אני גם... אם תמצאי את השיטה איך לשכנע סטודנטים לעשות את זה, אז את זוכה בפרס. האמת, הנה איתי, תודה, אוריה, תודה, זה הרבה יותר נעים לדבר ככה, כדי שתודה רון, לפחות שאני יודע שיש לי מישהו מהצד השני, וגם להכיר אתכם קצת, אנחנו לא יודעים לאן הדברים האלה התפתחו בסופו של דבר. אז נעים מאוד ותודה רבה על ההקדמה. לי קוראים שמרית, אני באמת חוקרת באוניברסיטת בן גוריון, ואני כאן כדי לדבר איתכם קצת על על הננו לוויין שלנו. עכשיו, הזכרת את מאיה, אז אני מבינה שכבר ננו לוויינים אנחנו מכוסים. כולנו מיושרים, יודעים מה זה, אין צורך בהקדמות האלה, נכון? אז אני צוללת טיפה לטכני, כאילו מותר לי פה. כן, כן, חד משמעי. מעולה. אז אני מתחילה בשיתוף מסך, כי עיקרון תרגישו חופשי גם תוך כדי לשאול אותי מה שאתם רוצים, אוקיי? אני לא... אין עניין של לחכות עד הסוף, אתם יכולים תוך כדי לשאול, ממש. רק בשבילי, לידיעה, איזה שנה אתם בתור? יש פה לדעתי סטודנטים מכל השכבות, אנחנו עושים פשוט קמפיין בקרב כל הסטודנטים, וגם חברי סגל ראיתי פה כמה, בשביל לעודד את את לקיחת מקצועות חלל בפקולטה. אוקיי, אז שנה שנייה, ואוריה, ואיתי. ראשונה. ראשונה. אוקיי, אז זה רק כדי שאני אדע פחות או יותר עם מה אנחנו מדברים. טוב, אז ככה. כשאנחנו מדברים על לוויינים ועל המשימות לווייניות, אז אני מניחה שכבר קודמיי נתנו לכם את הרקע של איזה משימות לווייניות קיימות, מה עושים. בדרך כלל מתחילים עם זה שכן, לווייני ריגול קיים, זה לא אגדה, ככה התחלנו. השם הרשמי והיותר נכון להשתמש בו הוא באמת לווייני תצפית. כשלווייני תצפית אנחנו יכולים קצת לכוון את המנעד של מה אנחנו עושים איתם. והטכנולוגיה הזאת זה לא טכנולוגיה שקיימת עכשיו והיא חדשה וחדשנית, זו טכנולוגיה שקיימת כבר 60 שנה, למעלה מ-60 שנה, אתם יכולים לראות פה בשקף מה שנקרא Satellite Remote Sensing, חישה מרחוק, אוקיי? שזו הטכנולוגיה שאנחנו מדברים עליה. ויש כאן הדמעה, image, של לוויין אמריקאי, Television Infrared Earth Observing System, זה הראשי תיבות, מאפריל, אנחנו בדיוק סיימנו את אפריל 1960, כאילו זה גם... הדבר הכי לסיים 61 שנות תצפית. אז השאלה שמתבקשת מאוד, מה השתנה בשנים האחרונות? זאת אומרת, אם הטכנולוגיה הזאת קיימת, ואני יכולה להראות לכם כבר הדמעות מ-1960, מה משתנה לנו פה?
ככה אנחנו נכנסנו להרפתקה של הננו לוויינים שלנו. מה שמשתנה בשנים האחרונות זה קודם כל כמה דברים. אחד, ואני מפרידה, remote sensing כטכנולוגיה, שזה חישה מרחוק, זה רכישת מידע על כל גוף באשר הוא, ללא מגע פיזי. אוקיי? מצלמות, רחפנים, הטסות, חלל, כל מה שאנחנו לא באים במגע פיזי, נקרא חישה מרחוק. כשאנחנו מכוונים את הטכנולוגיה הזאת לתוך כדור הארץ, אנחנו כבר קוראים לזה Earth Observations, אוקיי? אבל זה רק צריך להעיד לכם שזה חישה מרחוק של ארץ. אוקיי? ארץ is in Earth. את אותו דבר, את אותו תהליך אנחנו עושים גם לפלנטות וירחים אחרים, והמחקר הזה נעשה כבר, כמו שאתם רואים, המון שנים. המון שנים ברמה שיש לנו מיפוי מלא של הירח, כשאין לנו עדיין מיפוי מלא של ארץ. אוקיי? עכשיו, כשאני אומרת אין לנו מיפוי מלא של ארץ, למה אין לנו מיפוי מלא של ארץ? זה כאילו שלב שאני שואלת, אתם עונים, זה משחק הזה. אוקיינוסים. אוקיינוסים, נכון מאוד. אנחנו עדיין אין לנו מיפוי מלא של קרקעיות האוקיינוס, אבל ככה יוצא שאנחנו גם כן צריכים להשתפר בפיתוח של הטכנולוגיה הזאת, גם כן. אז מה משתנה בשנים האחרונות? בשנים האחרונות מה שאנחנו רואים זה אנחנו רואים מזעור של הטכנולוגיה. אוקיי? עם כל השינוי בשנות ה-90 של הננו-טכנולוגיה, הננו-טכנולוגיה הזאת לא פסחה גם על עולם הלוויינות. אנחנו רואים באמת שלאט לאט הלוויינים הולכים ונהיים יותר קטנים. יותר קטנים ברמה שאנחנו מדברים שזה סדר גודל של רוב הלוויינים שמשוגרים כיום מבחינת ננו לוויינים. החברה ששיגרה כרגע הכי הרבה ויש להם הכי הרבה לוויינים בחלל זה באמת פלנט. בעבר הם נקראו פלנט לאבס, כאילו כשלקחתי את השקף הזה הם עוד לא שינו את השם של החברה. ולהם יש את הכי הרבה ננו לוויינים כרגע שפעילים. היתרון הגדול של הדבר הזה זה שקודם כל, אחד הדברים הכי יקרים בתעשיית החלל זה נושא השיגור. וברגע שאנחנו ממזרים את הטכנולוגיה, אנחנו, עולה לנו פחות לשגר. עולה פחות לשגר, זה אומר שאנחנו יכולים לשגר יותר. נכון, יש עוד כמה בעיות שצצות עם זה שאנחנו משגרים יותר, כמו זבל חלל, אבל יש הרבה טרייד-אופים לגבי הגודל ביחס לתועלת. אם אנחנו מסתכלים על התחזיות, והתחזיות כאן הן גם לננו וגם למיקרו לוויינים, אנחנו מדברים על סדר גודל של עד 50 קילו, אנחנו רואים שמבחינת משימות היסטוריות, אוקיי? אתם רואים את העכבר שלי? כן? אוקיי. מבחינת משימות היסטוריות, בין 2013 ל-2017, שאז שוגר גם BGUS, את הלוויין שלנו, רוב הלוויינים ששוגרו, הננו מיקרו לוויינים ששוגרו, הם לווייני תצפית. אוקיי? Earth Observation and Remote Sensing Satellites. מבחינת משימות עתידיות והתחזיות, כאילו לשנים הקרובות, זה שעדיין הרוב הגדול של הלוויינים שישוגרו, באמת יהיו לווייני תצפית, לווייני חישה מרחוק. עכשיו כאן זה ממש מצחיק, כי באמת הרוב הגדול זה, ברגע שפלנט שיגרו למעלה מ-200 לוויינים, ננו לוויינים, אז ברור לנו שזה המסה הגדולה של המשימות, אוקיי? מבחינת התפקיד של הלוויין, מבחינת מה שיש אליו. אבל גם הלאה, יישום העיקרי שאנחנו עושים באמת עם לוויינים, הוא באמת חישה מרחוק, יש גם לווייני תקשורת, וככל שאנחנו מתקדמים עם הטכנולוגיה, אנחנו כן ממזרים גם בנושא הזה. גיל, תפסת בסוף את NSL? הם ירצו לכם גם כן? מעולה. אז אני ישיר ל-NSL לדבר על החלק הזה, שהוא חלק מקסים, והחלוקה המדעית זה כל מיני ניסויים וסנסורים ששמים על גבי הננו לוויינים האלה שהם לא בהכרח מצלמות באורכי גל שונים. משימות טכנולוגיות שונות זה באמת לבדוק התכנות, וכשאנחנו מדברים על novel applications, חדשנות, שזה שיח חדשנות, אנחנו מדברים על חברות כמו Space Pharma ששולחים מעבדה ביולוגית לחלל, בצורה שפשוט מעוררת הערצה. אז למה בן גוריון בכלל נכנסו לכל הסיפור הזה של ננו לוויינים?
אז קודם כל, רצינו להראות התכנות טכנולוגית. רצינו לבדוק האם הלוויין בגודל של 3U, אוקיי? שזה קיובסטים דיברו איתכם קצת, רק שאני יודע כמה ללכת ב... אוקיי. אז 10 על 10 על 10 סנטימטר, כשאנחנו מדברים על 3U, 3 units, אנחנו מדברים על 10 על 10 על 30. רצינו לראות אם הלוויין שלנו יכול לעשות את אותה עבודה של לוויין גדול. ככה נכנסנו להרפתקה הזאת. קודם כל, מבחינת השאלה, רצינו לעשות איזושהי הדגמה טכנולוגית. דבר שני, רצינו לאפשר לסטודנטים שלנו כאן בבן גוריון להתנסות קצת בהנדסת חלל. Okay? בתכלס, מבחינת פקולטה בארץ, אתם נמצאים במקום הנכון. אם אתם רוצים להתנסות קצת בחלל ואווירונאוטיקה בחלל, אתם באמת הגעתם למקום הנכון. אנחנו רצינו לאפשר לסטודנטים שלנו להתנסות קצת hands-on. עכשיו, אומרים כמה כבר אנשים יכולים לעבוד על לוויין כל כך קטן, אנחנו החזקנו למעלה מ-30 צוותי מחקר שונים שהתעסקו בדבר הקטן הזה. עכשיו, מה זה הדבר הקטן הזה? זה מבחינת הכל. אתם צריכים לחשוב שמבחינה מחקרית אנחנו מפרקים אותו לגורמים. זה הנושא של הטרמודינמיקה, והנושא של הרובוטיקה שיש עליו, והנושא של הסנסורים, והתכנות. יש לנו קבוצה שלמה שמתעסקת כאן היום בתוכנה מוטסת. דברים שגם כן, קונספטים שלא הותקנו משנות ה-70 בערך, וקצת מכניסים אותנו לעולם אחר. אפילו ברמה של המחלקה לניהול, שעשו פרויקטים, איך מנהלים פרויקט לוויין. Okay? צריך להסתכל על זה מכל הבחינות, ואיך אנחנו קושרים כל אחד מהמחלקות ומהפקולטות אצלנו, כי נורא טריוויאלי להבין שמכונות וחשמל יהיו על הפרויקט הזה, גם פיזיקה, פחות טריוויאלי להבין שגם ניהול יש להם חלק נכבד בכל הדבר הזה. כולל המחלקה לגיאוגרפיה, שמתעסקת על העולם היישומי. אחד הדברים שאנחנו למדנו הכי הרבה, בטח בעבודה מול מהנדסים, זה שרוב המהנדסים מביאים את הלוויין לרמת השיגור, אוקיי? ועד שהוא נמצא בחלל. מבחינתם, זהו, שם נגמרה העבודה. נכון, יש תקלות מדי פעם, יש תיקוני מסלול, יש את כל הדברים האלה, אבל כאן נגמרת העבודה. אוקיי? ברגע שהוא הגיע לחלל, יש את כל השלמת המעגל הזה של מה עושים איתו, וזה עולם האפליקציות. ועולם האפליקציות נכנס כבר מאוד לעולם המרחבי. אז כאן יש לנו את כל התמונה, אנחנו ממש נותנים את ה-full circle, של מה עושים עם פרויקט לוויין ומה אנחנו מאפשרים לסטודנטים שלנו לעשות איתו. אז זה ממש היה את הכל. אני חייבת להגיד שהמטרה השלישית היא באמת מדע. שבאמת ברגע שמתחילים פרויקט כזה ובטח ובטח שמגדירים אותו בהתחלה כמשהו מאוד טכנולוגי, אז מאוד קל להישאב לצדדים הטכניים ואז הניהוליים והטיפוליים, ואז לזכור באמת שאנחנו אוניברסיטה והמטרה העיקרית פה היא לעשות מדע. אז גם את זה אנחנו עובדים, אני יכולה לספר לכם עכשיו שאנחנו עובדים על פרויקט מאוד גדול עם קבוצה מהנדסת תקשורת והנדסת מכונות, על סופר רזולוציה של האדמות של BGUSA. אז יש עדיין ongoing research, זה לא משהו שנגמר, אמנם זה שוגר מזמן, אבל אנחנו עדיין 4 וקצת שנים אחרי, עדיין עובדים על הבייבי שלנו. אז הלוויין עצמו שוגר באמת ב-15 לפברואר 2017, על טיל הודי שנקרא PSLV. PSLV זה Polar Satellite Launch Vehicle, Okay, מהשם אתם יכולים להבין שהלוויין עצמו נמצא במסלול פולארי. הוא שוגר יחד עם עוד 103 לוויינים, כשעד לא מזמן זה היה נחשב לשיגור היסטורי, שיגור מאוד מוצלח, כל הלוויינים במסלול, כל הלוויינים פעילים, במונחים של חלל זה הצלחה מסחררת, לא תמיד זה קורה ככה, זה לא תמיד עובד. יש לי אפילו את הסרטון של השיגור, שאתם רואים אותו?
את... רואים את המסך? אוקיי. אז אני כן אראה לכם את השיגור עצמו, ואני אסביר תוך כדי, למרות שיש סאונד לדבר הזה. We have visited the 7 with CARTOSAT 2 series spacecraft and 103 co-passenger nanosatellites lifted off majestically on 15 February 2017 at 9:28 hours IST from SDC Shashi Harikota, the Space Court of India. זה היה באנגלית הודית, אוקיי? תיאור של השיגור, מה אנחנו עושים, לאן אנחנו, לאיזה מסלול אנחנו עולים עם כמה לוויינים. ומה שיפה זה שיש לנו את המצלמת צד על, על הלוויין עצמו, וככה יכולנו באמת לעקוב אחרי כל רגע. אני חייבת להגיד שבבוקר של השיגור זה לא היה נראה ככה, אנחנו עקבנו אחרי המסכים של סוכנות החלל ההודית, זה היה המגן חום שנפרד כרגע, וממש רואים את כל החלקים של השיגור, של הטיל, החלק השני של הטיל שכרגע הולך להיפרד, ואז הצילום הופך להיות עוד מבפנים. רגע, נתקע. חלק השלישי של הטיל, ואז אתם יכולים לזהות פה יפה מאוד את כדור הארץ מאחורה. זה... רגע. אוקיי, אז כאן מה ששוגר כרגע זה קרטוסאט, שזה הלוויין, זה היה המתד העיקרי, זה הסיבה שבכלל שיגרו את הטיל הזה, זה לוויין הודי שהוא יחסית גדול, ואז יש עוד שני ננו לוויינים הודים של איסרו, אוקיי, זה אחד, וזה השני, אוקיי, 1A ו-1B, ואז מה שיפה, הוא אומר שאפשר לראות את הננו לוויינים שמשוחררים משני צידי הטיל, פי אחד ופי פלוס ופי מינוס, וסך הכל, כל 6 שניות, אתם יכולים לראות, יש זריקה של ננו לוויין. כאמור, 80 מהם באמת היו שייכים לחברת פלנט. ואז רואים את כל הנחיל היפה הזה שיוצא, אני מריצה קדימה, אתם יכולים לראות גם את הצד השני, מה שרואים, אזור מעונן, יפה, וככה זריקה של הננו לוויינים אחד אחרי השני, ומבחינתנו זה היה אחד האירועים הכי מרגשים, כי את הסרטון הזה לא ראינו בלייב, את זה קיבלנו אחרי, אנחנו עקבנו אחרי המסכים, היה איזשהו חושך כזה מוחלט, באיזשהו שלב, ואז הייתה הודעה שאני חייבת להגיד, אתם מקליטים אותי, זה נהיה טיפה יותר ממלכתית, אבל משהו שמאוד מייצג את שנות ה-80 מבחינת פאורפוינט, שכל 104 לוויינים הייתה איזושהי הודעה כזאת על המסך, של כל 104 לוויינים באמת נמצאים במסלול, ומבחינת השיגור עצמו, האירוע הזה הסתיים. אז ככה התחלנו. וכשאנחנו חושבים קצת על BGUSAT, ואנחנו חושבים קצת על המדע שאנחנו יכולים לעשות איתו, אז יש לנו כמה אתגרים. איך אנחנו יכולים להכניס את כל הדברים האלה לתוך קופסה? Okay? כי בסופו של דבר אנחנו כן מדברים על קיובסטים. ודוחפים את כל הדברים האלה פנימה, עם כל האתגרים שיש, ואמרתי, לוויין של 3U, אוקיי, קיובסאט, שזה 10 על 10 על 30, ששוגר למסלול נמוך ארץ, הוא כרגע נמצא בגובה של כמעט 500 קילומטר מעלינו, ומה שיפה בננו לוויין הזה, זה שכרגע זה הננו לוויין, כרגע, בארבע שנים האחרונות עוד לא שוגר משהו אחר, אבל זה הננו לוויין היחידי שיש עליו מצלמת שורט וייב אינפרד, אוקיי? אינפרד אדום, קצרת הגל. יש עליו מצלמה שמצלמת בין 1.55 ל-1.7 מיקרומטר, וזה הסנסור היחידי בתחום הזה בננו לוויינים שקיים. כמובן שהוא נבנה פה בשיתוף פעולה עם תעשייה אווירית וסוכנות החלל הישראלית, ואנחנו מאוד גאים בבייבי הזה. כאילו, תינוק, ומאוד מאוד גאים בו.
בשביל לקלוט אותו, היינו צריכים להקים תחנת קליטה לוויינית. וכשלא לוקחים דברים כאלה, כשהם מקימים מעבדה, זה יכול להיות מאתגר מבחינת הלוגיסטיקה, אבל בסופו של דבר יש גג מאוד יפה פה בבניין 72, שעליו הצבנו את האנטנה, אנטנת VHF, UHF וגם יש לנו S-Band, וכשאני מדברת על התקשורת מולו, אז אני מדברת על טלמטריה. טלמטריה מגיעה, אתם אולי קצת צעירים כדי לזכור את הצליל הזה. אוי, סליחה. שומעים את זה? אז יש יחייה שזה כבר גורם לי להרגיש טוב עם עצמי, שאני לא כזה דינוזר. אז ככה מגיע האות, אנחנו מפענחים את האות, מקבלים ממנו את הנתונים, שיש לנו תקשורת יומית איתו, אנחנו קולטים אותו בצורה אפקטיבית לפחות פעם ביום, okay, זה ממש תחשבו שגם כדור הארץ מסתובב וגם הוא מסתובב, הקפה כל 90 דקות, אז אנחנו, התקשורת האפקטיבית היא באמת בין פעם לארבע ביום, זה תלוי בזווית שאנחנו רואים אותו, אם הוא זורח, זאת אומרת, לפעמים החליפות הן במעלה, ואז אין מה להוציא מהדבר הזה. אבל כל יום אנחנו מקבלים ממנו הודעה, From BGU to BGU, מאוד מצחיק אותנו, אומר לנו את כל המדדים, כל מה שקורה עליו, ואנחנו עדיין מאוד שמחים להגיע כל יום ולגלות שהוא חי. מבחינת הדמעות, יש לנו כבר למעלה מ-6,000 הדמעות של הלוויין, ממוקדים שונים בכדור הארץ, זה תלוי בצורכי המחקר של חוקרים שונים. רצית לשאול משהו, שחר? לא, זה היה בטעות, אוקיי. אז יש לנו למעלה מ-6,000 הדמעות, ואנחנו מאוד מאוד שמחים על זה. יש כאן דוגמה לאיך הוא נראה ברגע שהוא חולף ומצלם. בגלל המסלול הוא נע במהירות של 7.5 קילומטר לשנייה, מצלם תמונות ברצף, אנחנו יכולים לעשות מזה וידאוים כאלה. שחר, אני לא ברור לי אם אתה מנסה לשאול שאלה או שזו טעות. אם אתה מנסה אז אני אשמח שתכתוב בצ'אט. או את, אני לא יודעת אם זה שחר בת גם יכולים. בכל אופן, ככה זה נראה כשהוא נע מעל ישראל, כנרת, ים המלח, כן, ממש אפשר לראות אפילו את גבול ישראל-מצרים בצורה מאוד יפה, כן, מדבר יהודה מאוד בולט פה, וככה הוא נראה ביום, יש לי קשקוש על המסך, אוקיי, וככה הוא נראה ביום שיש שערה מעל ישראל, שזה בתמונה השמאלית, וביום שהוא פנוי, ומה שאפשר לראות ממש יפה בסרטון הזה פה בצד ימין, זה את המערכת בקרת הכוון שיש עליו. אתם יכולים ממש לראות את היכולת שלנו לשלוט בלוויין ולהזיז אותו, משהו שהוא לא טריוויאלי בננו לוויינים, אבל יש עליו גם כן מערכת של בקרת הכוון. מבחינה מחקרית, מה שאנחנו עושים איתו זה כל מה שקשור לאקלים ומטאורולוגיה. לומדים איתו גם על כיסוי עננים, על סופות, ריכוזים של CO2 באטמוספירה, אפשר לראות שינויים בלחות הקרקע, אחד המחקרים שאנחנו עושים כרגע זה באמת בנושא של שיטפונות, אפשר לראות גם עניין של לחות צומח, יש את קולין פרייס מאוניברסיטת תל אביב שמתעסק בשכבת הזוהר של כדור הארץ, שגם כן אם יש פשוט פליטה של אטומים דווקא בתחום הזה של השורט וויב אינפרד ואפשר למדוד את זה בעזרת הדברים, בעזרת החיישן הזה, ויש כל מיני אפליקציות שאפשר להשתמש בתחום הזה, באורך גל הזה. וזה מבחינה מחקרית מה אנחנו עושים. כשאנחנו מסתכלים על כמה החיישנים יש לנו פחות או יותר בחלל, וכמה הם מתוכם, וכאן זה לקוח, זה מעודכן, השקף הזה מעודכן ל-2018, אז כשאנחנו מסתכלים על לוויני תצפית, אנחנו יודעים שיש לנו סדר גודל של בין 600 ל-1000 לוויני תצפית, זה תלוי מאיזה אתר אתם לוקחים את הנתונים, שמתוכם אנחנו מדברים על סדר גודל של 220 ננו לוויינים,
שאנחנו לוקחים ודוגמים גם כן את המספרים יותר ומנסים לראות כמה יש עליהם את החיישן של השורט וייב אינפרד, אז בצורה פעילה ורציפה אנחנו מדברים על סדר גודל של היום של 11 לוויינים שאני יכולה לסמוך עליהם, גדולים, אוקיי? גדולים, לא קטנים, שיש עליהם את הסנסור הזה. עכשיו יש עוד סדר גודל של 70 לוויינים ששוגרו, שיש להם קונסטלציה כזאת או אחרת של שורט וייב אינפרד, כשתכלס באים לקחת את הנתונים, אז מגלים מהר מאוד שחלקם לא פעילים, חלקם החיישן הספציפי הזה לא פעיל, הנתונים לא זמינים, ואז אנחנו מצטמצמים לממש מעט חיישנים עם היכולת הזאת. כשאנחנו בוחנים את הננו-לוויינים, אז אנחנו כרגע הננו-לוויין היחידי, כמו שאמרתי, עם הסנסור הזה. כשדיברתי מקודם על הדגמת יכולת ומה אנחנו יכולים לעשות, אז יש לנו כמה מאפיינים שאנחנו רוצים להשוות בין הלוויינים הגדולים והלוויין שלנו, מבחינת יכולת התצפית. ואם אנחנו לוקחים את הסנסורים האלה, וזה הסנסורים שבאמת משתמשים בהם הכי הרבה, מבחינת השורט וייב אינפרד, ואנחנו רואים כמה ערוצים יש להם וכמה ערוצים של שורט וייב, איזה ערוצים פה, סליחה, של השורט וייב אינפרד יש להם, אז נורא חשוב לנו גם להשוות את זה לכמה דומה ושונה הנתונים שנקבל מהלוויינים שלנו, אוקיי? בין הלוויין שלנו ללוויינים האחרים. ואחד הפרמטרים זה באמת הרזולוציה המרחבית, כמה, מה הגודל פיקסל שהוא רואה על הקרקע. ויש כאן כמה לוויינים שהם פחות או יותר מתאימים ל-BGUSAT, BGUSAT הוא 600 מטר לפיקסל, אוקיי? אז יש לנו את הנועה ואת המודיס, שהם יכולים להיות מקרה בוחן לא רואים בכלל. יש לנו גם לוויינים אחרים כמו לנסאט וסנטינל וורלדוויו, שיש להם רזולוציה מרחבית משמעותית יותר טוב. שמצד אחד אומרים ההשוואה היא לא הוגנת, מצד שני זה מאפשר לנו לבחון גם את האלגוריתמים שלנו לגבי כל ה-machine learning ו-AI שאנחנו עושים עם הסופר רזולוציה מולם. וזה מאפשר לנו איזשהו ולידציה מאוד טובה מול הלוויינים האלה. אז כשאני מדברת על השוואה בין סנסורים, אז יש לנו לדוגמה את הסנסור הזה ואת הסנסור הזה, ואנחנו נשחק משחק קטן של, רק שנייה, למה? אני מנסה, זה לא אני, רגע, יש כאן תוצאות משני סנסורים שונים, איזה אחד הוא BGUSAT? אמרנו, השוואה טכנולוגית, אנחנו רוצים להראות, לקחנו אדמה מפה, אדמה מפה. איזה זה הלוויין שלנו? אני אעזור לכם. אמרנו שנועה יש לו סדר גודל של 1000 מטר לפיקסל, BGUSAT 600 מטר לפיקסל, זה כבר נותן את התשובה. אוקיי, אז כן, אז כאן אנחנו מדברים על BGUSAT מול נועה, זה לא נלקח באותו יום, ואיך אתם יכולים לדעת שזה לא נלקח באותו יום? כן, יש כאן עננים שלא נמצאים פה, אוקיי? זה מספיק שגם זה לא נלקח באותה שעה והעננים זזו להם, אז אפשר לזהות שזה לא מאותו יום, אבל זה באמת מאותו חודש, זו הסיבה שגם כתבנו מאי. הלוויין הזה הוא גם במסלול יותר גבוה, אבל כשאנחנו מסתכלים על החיישנים ועל הגודל של הלוויינים, זה הסדר גודל של הלוויין, אוקיי? שכאן יש לכם אנשים רק בשביל הסקאלה. אז מבחינת יכולות, אנחנו הראינו שלעשות עבודה של לוויין גדול אנחנו מסוגלים. יש כמובן עוד המון אתגרים בדרך עם כל הנושא של ננו לוויינים והכל, אבל כשאנחנו מסתכלים על הרצון שלנו מבחינת תצפיות, ואחד הדברים שמאוד חשובים זה הנושא הזה של רזולוציה טמפורלית של כמה זמן הלוויין חוזר לאותה נקודה מעל כדור הארץ, וכאן פלנט עשו דבר מדהים, וכאן גם זה המקום כאילו מבחינתכם להתגאות בסמסונג, שאנחנו מדברים כבר על קונסטלציות. כאן הם יצרו איזשהו מערך של לוויינים
שמאפשר לנו לקבל את זמן חזרה של יום בננו, שזה פשוט מדהים. Okay, זה פשוט מדהים מבחינת יכולות ומבחינת, כששאלתי אתכם בהתחלה לאן הדבר הזה הולך ומה התקדם ב-60 שנה האחרונות, אז לכאן. Okay, גם אם יש לנו לוויין שהוא גאוסטציונרי שרואה חצי כדור הארץ כל הזמן או שטח מאוד נרחב, עדיין הרזולוציה המרחבית שלו בגלל הגובה הרב ובגלל הטלסקופ שצריך, היא לא מיטבית. אז אם אנחנו יכולים לרדת במסלול, okay, לצמצם את העלות של הלוויין בגלל הגודל שלו, לשים סנסור ולשים עוד לוויינים בקונסטלציה, אנחנו ממש מקבלים פה איזשהו מערך מנצח. אז אמרתי, אנחנו כרגע חוקרים כל מיני תופעות אטמוספריות ואקלימיות, וקונה השכבה הזאת של ה-Airglow, אוקיי? שכבת הזוהר הזאת, שהיא מבחינת מטוסים היא גבוהה להם מדי, מבחינת לוויינים אנחנו מחפשים איזושהי קרבה כמה שיותר לשכבה הזאת, ומבחינת הערוץ הספקטרלי, ה-Short Wave Infrared זה משהו שמאפשר לנו למדוד את הנתונים האלה. אז הקומבינציה הזאת של זמן חזרה שהוא יחסית קצר, כמו משימות גאוסטציונריות, והרזולוציה המרחבית של מסלולים נמוכי הארץ, היא פשוט win-win situation מבחינת היכולת שאנחנו עומדים בפניה כיום. האתגר הגדול, בין היתר, מלבד הנושא של הדברים שאמרתי עד עכשיו, הוא באמת שזה סינגל בנד. זאת אומרת, יש לנו ערוץ ספקטרלי אחד. וכשאנחנו מדברים על ערוץ ספקטרלי אחד, אנחנו צריכים להתאים את האפליקציות בהתאם. ואז אנחנו יכולים לעשות דברים כמו שינוי וניטור, ניטור שינויים בזמן או במרחב, אבל כשיש לנו רק ערוץ ספקטרלי אחד. זאת אומרת, או שאני מחכה שהלוויין יעבור כמה פעמים מעל אותה נקודה ויהיה איזשהו שינוי בפני השטח, כמו שיטפון, אוקיי? שאז יש לי תמונה, הדמעה, לפני ואחרי, ואני עושה איזושהי פעולה שמבליטה לי את הדבר הזה, או שאני יכולה לראות איזה דברים מבחינה ספקטרלית משתנים לי ברמה כזאת, שאני יכולה להבחין בהם, גם אם זה תמונה בודדת, אוקיי? וזה הראיתי לכם כאילו אפילו בשנייה שראיתם מקודם את הגבול ישראל מצרים, או את מדבר יהודה, או כל מיני דברים שעדיין אנחנו יכולים לקבל המון מידע עם קצת ידע קודם של האזור עצמו. אז כאן יש לנו דוגמה למשהו שעשינו לפני שעוד היה לנו את הלוויין, רצינו לראות את ההיתכנות של בכלל להשתמש בערוץ ספקטרלי בזמנים בערוץ בודד בזמנים שונים כדי להבליט תופעה מסוימת. אז במקרה הזה זה לוויין לנסט 5, זה ערוץ השורט וייב אינפרד שלו, שנלקח בנקודות זמן שונות, זאת אומרת 2009-2010, ומה שאתם רואים בוורוד זה למעשה השינוי שנעשה בשטח. ואתם יכולים לראות, אוקיי, איפה נעשה השינוי? אז קודם כל בערוצי נחל, ובאזורים חקלאיים שקיבלו יותר מים. זאת אומרת, הערוץ הזה הוא מאוד אינדיקטיבי ללחות קרקע גם כן. במקרה הזה אני פשוט מראה לכם שטח שהוא מאוד שכיח בערבה, אז אני יכולה להגיד לכם שהוא מאוד רגיש. 2010 הייתה שנה עם המון שיטפונות, אז הקרקע הייתה מאוד רוויה, בטח אחרי השיטפון, זה דברים שאנחנו יכולים לראות מהלוויין מאוד יפה. כנ"ל פה, כאן אני מציגה גם כן, אנחנו מבליטים תסתכלו על הוורוד, זה מה שמבליט כרגע את הנושא הזה של הלחות קרקע. את אותו דבר אנחנו עושים עם ה-BGUSAT, אבל האתגר הוא, בעוד לנסט 5 הוא סדר גודל של, אני חושבת, אם אני לא טועה, הערוץ השורט וייב אינפרד שלו הוא גם 30 מטר לפיקסל, אבל אנחנו כן צריכים להראות
את, ה, את זה עובד ל-BGUSAT, שאת זה אני, אין לי פשוט את זה במצגת מוכן, אבל את זה כבר עשינו, ואני יכולה להגיד לכם שזה עובד, אבל לפני ששיגרנו את הלוויין, אז מה שעשינו, כדי לבדוק את ההיתכנות, פשוט דרדרנו את הרזולוציה ל-600 מטר. Okay, עשינו לו ריסמפלינג ל-600 מטר, כדי לבדוק כמה מידע אנחנו מאבדים בדרך, והדברים האלה הניבו גם כן תוצאות מאוד טובות. אז האתגר הוא באמת לתפוס מבחינה מרחבית שטחים שהם מאוד גדולים. אז כרגע המיקוד שלנו על נחל פרן, שנחל פרן עומד בקריטריונים האלה של הנחל המאוד גדול, כאילו מבחינה מרחבית, שהגודל פיקסל של BGUS את באמת מייצג אותו נכון. אחד הפרויקטים שנתנו לדווקא למהנדסי תוכנה שלנו, זה לבנות אתר ל-BGUS, שזה גם כן אתגר בפני עצמו, אז אם בא לכם לשחק עם הדמעות וסתם להתנסות בהם, אז יש לכם image browser שהוקם במיוחד בשביל זה, אתם יכולים להיכנס, תהליך של רישום קצר, אנחנו רק רוצים לראות מי מעוניין בדאטה שלנו, לא מעבר, ואז אם אתם נכנסים פנימה, אתם יכולים לראות שיש לכם קלאסטרים שונים לאזורים שצולמו הרבה, זה מחולק לפי כל האדמות שבאמת, יש למעלה מ-1500 האדמות שהעלינו לאתר הזה כבר, אתם יכולים להוריד לכם את זה בפורמט שכבר עבר תיקון רדיומטרי, ולהמשיך לשחק עם זה. אז אנחנו היום במחקר גם כן מתעסקים מבחינת סופר רזולוציה, מבחינת האתגרים של איזה אפליקציות מרחביות אנחנו יכולים להפיק מלוויין שיש לו רזולוציה של 600 מטר לפיקסל, במיוחד דברים של פליות מאוד גדולות ומניפות סחף מאוד גדולות, ואנחנו כרגע עובדים על הלוויין הבא שלנו, שכרגע קראנו לו נגב סאט, אנחנו לא בטוחים שזה יהיה השם, אבל ככה אנחנו כרגע עובדים עליו, ונגב סאט הוא הולך להיות לוויין היפרספקטרל. כרגע אנחנו הגענו למצב שצמצמנו את המצלמה עליו לצורה שהיא כבר עשו איתה ניסויים מוטסים על רחפן, ועובדים על השלבים הבאים של לבחון אותה בשיגור וכאלה. אבל מצלמה היפרספקטרלית זה אין עדיין על ננו-לוויינים. מבחינת פרויקטי סטודנטים, כמובן שיש המון דברים שהם מעבר, כל מה שקשור לבקרת הכוון, ואלגוריתמיקה וכל המודלים, והניסיון לא נגמר רק פה, וכמובן שיש שיתופי פעולה עם אוניברסיטאות בארץ ובעולם. וכמו שאמרתי, הוקמה כאן מעבדה היברידית של לוויינת מעבדה של תוכנה מוטסת, שאפילו לוקחת תחום חדש שנקרא Behavioral Programming, אז אם זה מישהו מעניין אותו, אז אני אשמח להפנות אותו לפרופסור גרה וייס שאצלנו עובד על הדבר הזה, שגם כן מעדכן את כל הדברים האלה ומשפר. אנחנו כן מנסים לעשות המון on-board processing וכמה שפחות להעביר דאטה, בטח ובטח כשאנחנו מוגבלים בזמן שאנחנו רואים את הלוויין. וזהו, וכששואלים אם חישה מרחוק זה באמת הדור הבא של הננו-לוויינים, אז ככה זה באמת נראה. ככה זה, אנחנו, אמנם יש עוד שאלות של האם אפשר לעשות מחקר פורץ דרך מננו לוויינים, אז אני בדרך כלל אומרת שהטכנולוגיה השתנתה, אפליקציות עדיין פחות, אנחנו רואים רק 20% מהפרסומים שנעשים על מידע מננו לוויינים, והחידושים הם בעיקר ברמה של הרזולוציה הטמפורלית, ובפלנט, במצב שלהם יש להם, הם גם הצליחו להגיע לרזולוציה מדהימה, של עד 5 מטר לפיקסל, שזה כיף חיים לעבוד ככה, כאילו אין מה להשוות. והאם, אם בעבר שאלו האם זה צריך להיות פוקוס של רק תלמידים, של סטודנטים באוניברסיטה, אז אני גאה מאוד להגיד שהיום מדינת ישראל כבר שיגרה את דוכיפת 1, 2, 3 ואת כל 8 לווייני תבל
שהם תלמידים בונים לוויין, שזה כבר נעשה בתיכון. יש לנו כל כך הרבה תלמידים שכבר יכולים להגיד שיש להם מורשת חלל. ויש המון אתגרים שהם עדיין בפיתוח, כמו כל הנושא של לוויינים אקטיביים. אוקיי? מקם וליידר, זה דברים שעוד לא הגענו אליהם מבחינת קיובסטים. איזה הדגמות כבר הוכחו, אז יש כבר הריטג' מאוד גדול, בטח ובטח של מוצרי מדף. BGUSAT הוא קצת שונה מהנושא הזה, כי ה-R&D וכל מה שעליו הרוב, 95% ממנו, זה made in Israel. אוקיי? זה גם כן משהו שהוא פחות, עם כל תבל ודוחיפת, זה קיטים שהזמינו מחברות שונות והרכיבו אותם בארץ, אז כאן גם המצלמה וגם כל מה שנעשה עליו זה באמת פיתוח ישראלי. יש עדיין מגבלות, אני לא אומרת שהסיפור הזה אידיאלי, יש לנו לאן לשאוף, אבל אנחנו בדרך הנכונה, ואנחנו מחכים לעוד ועוד עדכונים מסמסונג, שזה באמת הדבר הבא. אתם צריכים להבין שקונסטלציות זה אחת המילות, זה אחת המילים הכי חמות שיש בננו לוויינים כרגע. אז זה המישן פאט שלנו. כמובן לכל משימת חלל יש את הפאט שלה. אז מי שייצב את המישן הזה, את הפאט הזה, זה טל ענבר, עם עוד מעצב שאני לא זוכרת את שמו, אתם תסלחו לי. אבל כמובן BGUSAT, בן גוריון יוניברסיטי סאטלייט, אז כמובן הראש של בן גוריון. מדברים על אוניברסיטת בן גוריון, תעשייה אווירית וסוכנות החלל הישראלית, כשהלוויין פונה למזרח התיכון ומשקיף על ישראל, כשיש כאן את שכבת הזוהר והשכבת של האטמוספירה, רצינו להדגיש את החשיבות המחקרית של לחקור את התופעות האלה, בטח ובטח היום במשבר האקלימי שאנחנו נמצאים בו. והקונסטלציית כוכבים האלה זה קונסטלציית הכוכבים יונה, זאת הקונסטלציה הכי יפה שרואים בפברואר בשמי ישראל בזמן שהיה את השיגור. אז אם יש לכם שאלות, זה הזמן. ואם לא, אז תודה רבה. ושיהיה לכם המון המון הצלחה בתואר. שמרית, תודה רבה לך. כמה הערות, אם כבר העלית. אז קודם כל, לגבי סמסונג, פיני גורפיל, פרופסור פיני גורפיל, אמור לתת לנו הרצאה בעוד שבועיים, קצת יותר, שבועות, ואנחנו מחכים בקוצר רוח לשמוע, כי אני יודע שיש להם קצת בעיות שם עם ההתקשרות עם הלוויינים. אגב, הם לא היחידים מהשיגור הזה, אז אולי זה צרות של... דברים שלוקחים זמן, אתם צריכים להבין, במונחי כן, חלל, כן. אין משימה שעוברת חלק, אין דבר כזה. אז אנחנו נתנו לו בכוונה הרבה זמן, ואם הוא יצטרך אולי אפילו נדחה אותו עוד קצת, אני מקווה שהוא יבוא עם פתורות טובות, ואולי אפילו עם גם כמה דברים שהוא יוכל להציג, זה אחד. ודבר שני, מאחר והזכרת מאוד את נושא החישה מרחוק, אז ההרצאה הבאה שלנו היא הרצאה של מרינה חץ, שאת... מכירה בוגרת אותה. שלנו, היא גם בוגרת שלנו, שלא מעבדה, אוקיי. היא גם זאת שלשינה עלייך, ובגלל את זו... לא שינה, בשמחה, אנחנו מאוד גאים בכל הדברים שלנו, ובוודאי. שלשינה במרכאות, ורק שתדעי שהיא כבר גויסה לטובת פעילות משותפת שאנחנו עושים עם בית ספר בנהלל, והיא שם אחראית על הצד של החלל. יותר בהיבט של הכוכבים וגרמי השמיים ולא לוויינות, אבל זה גם דבר חשוב, במיוחד בחינוך של הנוער. אז שאלות, חבר'ה, למי שיש שאלות, זה הזמן. יש שאלה. כן. שלוויין מסיים תפקיד, מסיים לשרת אותנו, איך אנחנו מוציאים אותו מהמסלול? תלוי באיזה גובה הוא נמצא. זה מאוד תלוי באיזה גובה הוא נמצא. כעיקרון, קודם כל שתדעו שמבחינת שיגורים, גם אנחנו וגם כל מי שמשגר בצורה חוקית, נקרא לזה ככה, מחויב לפי החוקים, חוקי החלל. יש את המשרד באום שנקרא UNOSA,
שזה United Nations Office for Outer Space Affairs, והם אחראים על כל הרישומים, אנחנו גם מחויבים להודיע להם, אבל אחת האמנות שחותמים עליה זה להראות שאם אתה נמצא במסלול נמוך ארץ, אז תוך 25 שנה הלוויין יתאח בחזרה, אוקיי? וישרף בכניסה לאטמוספירה, שזה במקרה שלנו. אבל מה אתה עושה במקרים שהלוויין הוא במסלול גאוסטציונרי? 36 אלף קילומטר מעלינו, זה קצת יותר מאתגר. אז כעיקרון אנחנו מחויבים להראות שיש מספיק דלק כדי להוציא אותו בסוף החיים שלו מהמסלול, אוקיי? ואז ברגע שמרגישים שהוא עומד להיות זיכרונו לברכה, אז פשוט נותנים לו כזה דלק בוסט קטן להוציא אותו מהמסלול, לאזור שנקרא בית קברות ללוויינים, אוקיי? זה אחד. אבל יש גם תקלות, יש גם תקלות. וכשלוויינים נגמר להם הדלק, לא עובד, הפסיקה התקשורת, אלף ואחת דברים שיכולים להשתבש, אז מתחילים להיות יצירתיים. ואחד הדברים שיש היום חברה ישראלית שנרכשה על ידי... אסטרוסקל. כן, היא נרכשה על ידי אסטרוסקל, עד עכשיו קראו להם Effective Space. Effective Space, הם נתנו לנו הרצאה בנושא של... של איסוף זבל לווייני, הרצאה מרתקת. אז אוקיי, אז יש היום חברות שאחד הדברים שהם אומרים זה, אנחנו ניקח לווין קטן, או נשגר איזשהו לווין קטן, שידבק ללווין הזה מלמטה, אוקיי, ופשוט ייתן לו את הבוסט הזה, כאילו זה כל המטרה שלהם, לא הוציא אותם מהמסלול, אבל אתה צריך לזכור שלוויינים כאלה, זה לוויינים עצומים, כאילו אנחנו מדברים על סדר גודל של 5,000 קילו לווין, זה לוויינים, לוויינים, זה לווייני תקשורת ענקיים. ואז אין דרך להוריד אותם בחזרה. אז הקטנים, הנמוכים כאילו, ובדרך כלל הם יותר קטנים, נשרפים בכניסה לאטמוספירה, הגדולים עוברים הלאה. והמון זבל חלל, זה אחת הבעיות הקשות שיש לנו היום. בעיות של אנשים מסוימים, זה הזדמנות לאנשים אחרים. זה בדיוק מה שאסטרוסקל עושים. עוד שאלות, חבריה? אוקיי, אז אם אין שאלות, אז שמרית, שוב פעם, תודה רבה. ממש בטקת, ולאחרים, אנחנו נתראה בשבוע הבא. נראה לי שהקצב שאנחנו עושים את ההרצאות קצת לפי ההיענות שהולכת ויורדת עם הזמן, זה מדאיג אותי, אבל יכול להיות שזה גם תלוי בפרסום, טל. אז אולי צריכים ללחוץ קצת על הקטע של הפרסום. אז שוב תודה לכולם ולהתראות. תודה שתראה. תודה. בהצלחה, ממש בהצלחה בלימודים.